אז ראינו שאת המיקום ניתן להביע באמצעות הוקטור R, וקטור המיקום. R שווה ל-X, X כובע, ועוד Y, Y כובע. נסתכל על מסלול של גוף שמתחיל בזמן T1 ומסתיים בזמן T2. נוכל להעביר וקטור R עבור הזמן T1 ווקטור R עבור הזמן T2. בין הזמן T1 ל-T2, הגוף יתקדם דלתא X בציר X, והתקדם דלתא Y בציר Y. לשינוי במיקום של הגוף נוכל לקרוא וקטור דלתא R. דלתא R הוא וקטור שייצא מהנקודה RT1 עד הנקודה RT2. נצייר אותו. זהו הוקטור דלתא R. את הוקטור דלתא R נוכל גם לכתוב כדלתא X, X כובע, ועוד דלתא Y, Y כובע. נסביר למה זה נכון. נשים לב, זה דלתא X. אם נכפיל ב-X כובע, קיבלנו בעצם את הוקטור הזה. זה דלתא X, X כובע. זהו דלתא Y. אם נכפיל אותו ב-Y כובע, קיבלנו את הוקטור הזה. הסכום של דלתא X, X כובע, ועוד דלתא Y, Y כובע, הוא בסך הכל הוקטור דלתא R. מהירות בתנועה חד-ממדית הייתה דלתא X לחלק לדלתא T, כלומר קצב השינוי של המיקום בזמן. באותה מידה, בתנועה דו-ממדית, בתנועה במישור, המהירות שווה לדלתא R לחלק לדלתא T. כלומר, מהירות ממוצעת, הפעם גם המהירות תהיה וקטור, שווה לדלתא R לחלק לדלתא T. שווה בעצם לדלתא X לחלק לדלתא T X כובע, ועוד דלתא Y לחלק לדלתא T Y כובע. יש לנו כאן בעצם מהירות שהיא וקטור, קצב השינוי של המיקום בציר X בזמן, זו המהירות בעצם בציר X, וקצב השינוי של המיקום בציר Y בזמן, זו המהירות בציר Y. כלומר, על מהירות אנחנו יכולים להסתכל בתנועה דו-ממדית כמהירות בציר X ומהירות בציר Y, ולחבר אותם בצורה וקטורית. אם נרצה לדבר על מהירות מדויקת, נשאיף את דלתא T ל-0, כלומר נקבל את המהירות הרגעית, אז V, כאשר דלתא T זו מהירות ממוצעת, ומהירות רגעית יהיה שווה כאשר בגבול שדלתא T שואף ל-0, לדלתא X לחלק לדלתא T X כובע, ועוד דלתא Y לחלק לדלתא T Y כובע, וזו בעצם הנגזרת, כלומר המהירות הרגעית תהיה שווה ל-dx ל-dt x כובע, ועוד dy ל-dt y כובע. כלומר, נגזור את הביטוי ל-x כפונקציה של t לפי t, ונגזור את הביטוי של y כפונקציה של t לפי t, וכך נקבל את המהירות v של t. זו הנוסחה שנותנת לנו את המהירות בתנועה דו-ממדית. באותה מידה בדיוק, נוכל לכתוב את וקטור התאוצה. אם לגודל הזה אנחנו נקרא Vx בזמן T, ולגודל הזה אנחנו נקרא Vy בזמן T, נוכל לקבל שהתאוצה של הגוף שווה ל-dvx ל-dt x כובע, ועוד dvy ל-dt y כובע. גם כאן נוכל לסמן שהפונקציה היא תלויה בזמן, ובסך הכל קיבלנו מיקום של גוף מביעים באמצעות הוקטור R. R של T שווה ל-X, X כובע ועוד Y, Y כובע, שאשר כמובן X ו-Y הם תלויים בזמן. המהירות היא נגזרת של המיקום לפי הזמן, כלומר נגזרת של X לפי T ונגזרת של Y לפי T, וכך מקבלים את שני הרכיבים של המהירות, ובאותה מידה התאוצה נקבל רכיב של תאוצה בציר X ותאוצה בציר Y. לגודל הזה נוכל לקרוא AX ולגודל הזה AY, כאשר גם כאן נוכל להוסיף את האינדקס T, לציין שהדבר יכול להיות תלוי באופן כללי בזמן.